אוקיי, יום העצמאות ה-78. בדרך כלל מדברים על סיפורים, על היסטוריה, אבל הפעם בואו נעשה משהו קצת אחר. בואו נסתכל על הנתונים היבשים, כי לפעמים, אתם יודעים, המספרים מספרים את הסיפור הכי חזק. סיפור על חוסן, על עוצמה ובעיקר על תקווה. בואו נראה מה הם באמת מגלים לנו. אז איך נבנה את הסיפור הזה? נתחיל מהבסיס, מהיסודות, החברה שלנו. אחר כך נדבר על המנוע שדוחף את הכל קדימה, שזאת הכלכלה. משם נתפס לחוד החנית, טכנולוגיה וחלל, ולבסוף נחבר הכל יחד ונראה מה זה אומר לעתיד. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל מההתחלה, מהיסודות, כי בסוף כל סיפור על חוסן לאומי מתחיל ונגמר באנשים. הליבה האנושית זה בעצם הכל. אוקיי, הנה נתון ראשון, והוא פשוט, וואו. תוחלת החיים בישראל היא מהגבוהות בעולם המערבי, מקום רביעי ב-OECD. עכשיו תחשבו על זה רגע. זה קורה למרות שאנחנו משקיעים בבריאות כאחוז מהתמ"ג, פחות מהרבה מדינות באירופה. אז איך זה יכול להיות? זה רומז שמשהו אחר, משהו עמוק יותר קורה כאן. משהו שקשור אולי לא רק לרפואה, אלא לקהילה, לחוסן הנפשי. ועכשיו בואו נדבר על משהו שאולי יראה להרבה אנשים מוזר, אפילו פרדוקסלי, עושר. כן, כן, ישראל מדורגת במקום השמיני בעולם במדד העושר העולמי, וזה, כן, גם בתקופות הכי מאתגרות. אז מה הסוד פה? איך זה הגיוני? ובכן, המחקרים מראים שזה לא קשור לכמה קל לנו, אלא למשהו שנקרא הערכת חיים. זאת אומרת, תחושת המשמעות, הקשרים החברתיים החזקים, כל אלה פשוט גוברים על הקשיים של היום-יום. ואם הנתון הקודם הפתיע, אז תחזיקו חזק, כי כשמבודדים את הצעירים עד גיל 25, ישראל מזנקת למקום השלישי בעולם. עכשיו זה מטורף, כי זה בדיוק הפוך ממה שקורה בכל העולם המערבי, שם העושר של הדור הצעיר נמצא בצניחה חופשית. ושוב, למה? כנראה בגלל אותה הסיבה בדיוק, תחושת השייכות, המשמעות, ההבנה שיש פה גורל משותף. והנה התמונה שמסכמת את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, ונותנת את הבסיס לכל מה שעוד נראה. זאת פירמידת הגילין שלנו. תראו איזה בסיס רחב. ישראל היא פשוט המדינה הצעירה ביותר ב-OECD. וזה לא סתם נתון סטטיסטי, חבר'ה. זה מנוע. זה הדלק האנושי שלנו. הכוח שיניע את המדינה הזאת קדימה בעשורים הבאים. אוקיי, אז דיברנו על החברה, על האנשים. עכשיו בואו נראה איך הבסיס האנושי החזק והצעיר הזה מתדלק את המנוע הכלכלי של ישראל. איך החוסן הזה הופך לכסף, לצמיחה, לעוצמה כלכלית אמיתית. בכל ספר כלכלה ילמדו אתכם שבזמן מלחמה משקיעים בורחים. הכסף מחפש מקום בטוח. אבל בישראל קורה בדיוק ההפך. תסתכלו על הנתון הזה, הוא כמעט בלתי נתפס. זינוק של 48% בהשקעות של חברות זרות, וזה בשנה אחת. זה לא מספר, זאת הצערה. זאת הצבעת אמון מוחצת של העולם בכלכלה הישראלית. והאמון הזה הוא לא רק מגיע מבחוץ, הוא לגמרי פנימי. קוראים לזה אפקט העושר. הבורסה שלנו קפצה ב-52% והגיעה למקום השני בעולם בתשואות. אבל מה שיותר חשוב, זה לא נשאר רק על הגרפים של האנליסטים. גם הפנסיה של כל אחד ואחת מאיתנו גדלה בכמעט 29%. זה אומר שהחוסן הכלכלי הזה מורגש בכיס, ברמה הכי אישית שיש. ומה עם העבודה, עם הפרנסה? ובכן, כל התחזיות השחורות דיברו על אבטלה גואה, אבל המציאות היא פשוט ניפצה אותן. שיעור אבטלה של 2.9% זה כמעט אפס. זה מצב של תעסוקה מלאה. זה אומר שהמפעלים עובדים, שההייטק מגייס, שהמנוע הזה שדיברנו עליו פועל במלוא הקיטור ודוחף את הכל קדימה בניגוד לכל היגיון ולכל התחזיות. אז יש לנו בסיס אנושי חזק, יש לנו מנוע כלכלי אדיר, ועכשיו בואו נדבר על חוד החנית, על הקצה החדשני ביותר של הפירמידה, על המקום שבו ישראל לא רק מתחרה, אלא מובילה את העולם, טכנולוגיה וחלל. כשאומרים טכנולוגיה היום, אומרים קודם כל AI, בינה מלאכותית, ובתחום הזה ישראל היא פשוט מעצמה. זה לא סיסמה, אלא עובדות. תל אביב הפכה למרכז עולמי שני רק לעמק הסיליקון, כשענקית השבבים העולמית, NVIDIA, הופכת את ישראל למרכז הפיתוח המרכזי שלה מחוץ לארצות הברית, זה אומר הכל. כדי להבין לאן הטכנולוגיה הזאת לוקחת אותנו, במיוחד בתחום הביטחוני, צריך להכיר 3 אותיות. SAR. Synthetic Aperture Radar. מה זה אומר בתכלס? זה אומר שללוויין יש עיני על. הוא יכול לראות הכל בבירור, דרך עננים, בסופת חול, ביום ובעיקר בלילה. זה פשוט משנה את כללי המשחק המודיעיני. והנה איך זה נראה במציאות. הלוויין אופק 19.
עם טכנולוגיית השר הזאת, הוא נותן לישראל יתרון אסטרטגי שקשה לתאר במילים. זה לא תיאורטי. במבצע אחד, אריה עולה, הלוויין הזה סיפק יותר מ-12,000 תמונות מאיראן. זה הופך כל פינה במזרח התיכון לשקופה לחלוטין עבורנו. פשוט יתרון מכריע. נשיא המדינה, יצחק הרצוג, תפס את זה במשפט אחד מדויק. אנחנו לא רק אומת הסטארט-אפ, אנחנו אומת חלל. וזה בדיוק הסיפור. המעבר הזה, הקפיצה הזו קדימה. אבל החלל הישראלי הוא לא רק ביטחון. תמיד מסתכלים קדימה, אל האופק הבא. פרויקט כמו בראשית 2 הוא ההוכחה. זו לא רק משימה מדעית מורכבת לירח. המטרה האמיתית פה היא לעורר השראה. לתת לדור הבא של המדענים והמהנדסים שלנו את החלום לפרוץ את הגבולות הבאים. אוקיי, אז ראינו את החברה, את הכלכלה, את הטכנולוגיה. עכשיו, לרגע האחרון, בואו נחבר את כל החלקים של הפאזל הזה ונבין את התמונה הגדולה. מה כל זה אומר לנו על העתיד? וזה בעצם הסיכום הכי טוב, משולש החוסן. צריך להבין, העוצמה הישראלית היא לא סתם רשימת הישגים, זו מערכת, אקוסיסטם, ה-DNA היזמי של האנשים, העליונות הטכנולוגית המדהימה והעוצמה הביטחונית, כל אלה לא עומדים בנפרד, הם מחוברים, הם מזינים אחד את השני, הם גלגלי שיניים במכונה אחת אדירה שמניעה את עצמה קדימה כל הזמן. ובסוף, אחרי כל המספרים, כל הגרפים והטכנולוגיות, הכל חוזר לנקודה אחת, פשוטה. למשפט הזה, הוכחנו, וזה כבר לא תיאוריה, שאין תחליף לחוסן הנפשי וליזמות הישראלית. המספרים, כמו שראינו, באמת לא משקרים. ועם העוצמה הזאת, עם הכלכלה הזאת, ובעיקר עם הרוח הזאת, אם ישראל ימשיך לבנות, ליצור ולצמוח כאן, חג עצמאות שמח ישראל.